משחק וידאו של סיור אדריכלי בנכס המוצע לקנייה בהפעלה אקטיבית של הלקוח. לא עוד סרטון וירטואלי בו היזם בחר מה נראה ומה לא נראה, אלא שיטוט פעיל בכל הפינות והחדרים. בשיטוט זה יעשה שימוש באינטראקציות של הלקוח עם הדירה, כמו החלפת ריהוט, סוג רצפה, הזזת האי במטבח, שינוי צבע הקיר ועוד. המשחק ריאליסטי, השליטה של המשתמש, הרוכש, היא מלאה, הוא יכול להגיע לאן שירצה, יכול לשנות דברים בדירה, והמשחק מאוד קל לתפעול. בריאיון שנערך ב-2012 עם ג'רי לויד וויליאמס ממדיאקום, הוא אמר שהמושג גיימיפיקיישן חדש יחסית, והיישום בימינו מחיש צעדים. גיימיפיקציה להגדרתו היא כשהאינטראקציה עם המוצר או השירות מתגמלת. במקרה המוצר הוא הדירה, והמשחק יותר ממתגמל כאשר הוא לא מותיר שאלות שלא נהנות אצל הלקוח, בשילוב שירות נאות ותשובות מהמוכר.